שלום לכולם, שמי רלי אהרוני, אני מורה לגיאוגרפיה בתיכון ובחטיבת ביניים וראשון לציון, ואני שמחה להיות איתכם היום. נושא השיעור שלנו היום, שיעור לכיתה זין, גורמי מיקום של יישוב. יישוב יכול להיות כל יישוב. בואו נראה במה נעסוק בשיעור הזה. קודם כל נבין מה הם גורמי המיקום של יישובים. נמיין את גורמי המיקום בכמה מיונים, אבל בעיקר נראה את ההבדלים הגדולים בין גורמי מיקום של יישוב כפרי ובין גורמי מיקום של יישוב עירוני. ובחלק השני של השיעור אנחנו ננסה לזהות ולגלות ולראות איך אנחנו יודעים להגיד מה היו גורמי המיקום של יישוב. איזה יתרונות היו ליישוב מסוים שהביאו לכך שאנשים באו והחליטו להתיישב בו. אז נצא לדרך. מה זה בכלל גורמי מיקום? בסדר, כמו שכתוב כאן בהגדרה, זה תנאים, לרוב תנאים טובים, שמסבירים התיישבות של אדם במקום מסוים. עכשיו, אתם רואים כאן בשקופית את המפה של ישראל, בואו נלך ככה בזום אין, המפה של ישראל, וכאן אנחנו רואים את האזור של העיר אשדוד. אם אני מגדילה את הריבוע הזה, אני רואה כאן את אשדוד, שנמצאת במישור החוף הדרומי של ישראל, וכאן אנחנו רואים את התמונה של העיר במבט רחב, עיר גדולה, עיר גדולה מאוד שהתפתחה, הוקמה אחרי הקמת המדינה, והתפתחה לעיר גדולה מאוד, עם הרבה מאוד תושבים, עיר מתוכננת. מה הביא אנשים להתיישב דווקא שם? אז אם אנחנו נבדוק את אשדוד, אנחנו בואו נכיר ונראה באופן כללי מהם הגורמים, מהם גורמי מיקום. אז בגדול אנחנו יכולים לראות שיש הרבה מאוד גורמי מיקום. יכולים להיות גורמים פיזיים, כמו למשל מישורים. מישור, נוח להתיישבות, נוח לבנות, נוח לסלול דרכים, ונוח מאוד לפעילות כלכלית של חקלאות. כי יישובים שהבסיס שלהם זה חקלאות זקוקים לקרקע, לא לסלעים אלא לקרקע. והאזורים הנמוכים לרוב, עמקים ומישורים, הם האזורים שבהם מצטברת קרקע. אז זה יתרון של מישורים. מפרץ להקמת נמל, למשל, על חוף ים, כן? לא סתם מיקום על חוף הים, אלא אם יש איזשהו מפרץ טבעי שמאפשר הקמת נמל עם מים עמוקים. יש לנו כבר יתרון שהטבע נותן לנו להקים נמל. מקום גבוה, בעבר זה היה משהו מאוד מאוד חשוב. מקום גבוה זה אומר הגנה, קשה לכבוש אותו, כן? תחשבו על התיישבות בני ישראל בארץ, כן? המקומות הגבוהים היו מקומות מועדפים, כי אזורים שיותר קשה לכבוש אותם. מקורות מים, איך לא חשבנו? טריוויאלי לחלוטין, ברור, אנחנו זקוקים למים, בני אדם, לכל דבר, לכל שימוש. אי אפשר להתקיים ללא מים. אם נלך לפעילות כלכלית נוספת, שהיא לא בהכרח חקלאות, מחצבים, סוגים של מחצבים, ערי תעשייה יכולות לקום ליד מחצבים, דבר מאוד מאוד חשוב. צומת של דרכים, זה יכול להיות הכל. אם זה כבישים של היום, מחלפים, או מסילות רכבת, או התיישבות שצומחת בעקבות נמל תעופה גדול מאוד, שהופך לנמל מרכזי. היסטוריה. ההיסטוריה, אם זה דת, אם זה תרבות, אם זה החלטות פוליטיות של האדם, כל אלה נושאים מאוד מאוד מעניינים שמביאים אותנו לראות למה בני אדם החליטו על מקום מסוים. אז זהו, זה כל גורם למעשה, כל תנאי שמעודד התיישבות. בואו ניכנס ככה יותר לעומק לנושא של התיישבות כפרית. לפני שנצפה בסרטון, ככה באופן כללי כבר מהשיחה שלנו, השקף הקודם אפשר לראות גם בצילום היפה הזה של הכפר בפרובנס, שהתיישבות כפרית או חקלאית זקוקה לכפרים בעבר הגנה, כן? ושטח חקלאי וכמובן מקורות מים. מקורות מים זה יכול להיות כמות משקעים גבוהה שמאפשרת מי תהום או נביאה של מעיינות או נהר. נהר שעובר באזור
זה אזור שהוא גורם שהוא מאוד מאוד מושך אנשים להתיישב לידו, על הגדות שלו. אז יש לנו הרבה מאוד סוגים של כפרים, ויש לנו הרבה מאוד צורות של כפרים. בואו נראה בסרטון הזה כל מיני סוגים של כפרים. תוך כדי נסו לחשוב מה הם גורמי המיקום די משותפים שאנחנו רואים, למרות שאנחנו רואים כאן בסרטון, כפרים ממדינות רבות בעולם, אזורים רבים בעולם. תחשבו. הסרטון שלנו עבר דרך כפרים בכל מיני מקומות בעולם, אבל הדבר המשותף שצריך כאן זה קרקע חקלאית, וכדי לגדל גידולים צריך מים. תראו מה עושים כאן בכפר בפיליפינים, שאין להם כל העמקים כנראה דפוסים, או שאי אפשר להתיישב שם מכל מיני סיבות, והם לוקחים ויוצרים מהמדרון מדרגות חקלאיות, מה שאנחנו קוראים טירסות. כמו שזה מופיע כאן, זה מצוין לגידול אורז, כמו שאתם רואים בתמונה, מציפים את הטרסה ומגדלים. היישוב עצמו הוא קטן. אז זהו, אז בסרטון ראינו איך הכפרי שלנו בסופו של דבר חוזר הביתה, צריך גם מקום לבית, צריך גם מסחר, חנויות קצת שיהיו, אבל הדבר, הגורם המרכזי של יישובים כפריים, זה החקלאות, הקרקע, וכמובן הנושא של המים. בואו נראה, נעבור לסוג יישוב אחר ונראה את ההתיישבות העירונית. התיישבות עירונית, אז גם כאן, מה לעשות? בעבר, מקורות מים היו הדבר המרכזי ביותר. אם לא היה מים, לשתייה, לרחצה, ליישוב, אי אפשר היה להתיישב. אפשרות להקמת נמל, אם אנחנו על מישור חוף, כמובן. גם שטח מישורי כאן אפשר להוסיף, זה גם מאוד מאוד נוח להתיישבות. צומת דרכים, דרכים זה דבר מאוד מאוד חשוב לנושא של ההתיישבות העירונית, ומקורות פרנסה,
כלכלה. אם זה מחצבים, אז אזורי תעשייה, ומסחר, למשל, אם אנחנו מדברים על ענף השירותים, בתמונה אתם יכולים לראות איך שפך נהר לים, כמו שאתם רואים כאן, אפשר הקמה של נמל מרכזי וגדול בהולנד, נמל רוטרדם. נמל רוטרדם משרת לא רק את הולנד, אלא הוא משרת גם הרבה מאוד מדינות שנמצאות במערב אירופה או מרכז אירופה, כמו גרמניה, ואין להם מוצא לאוקיינוס האטלנטי. אז זה למשל גורם מאוד מאוד מרכזי. יש לנו גם נהר עם מים מתוקים, ואנחנו נמצאים פה גם על מפרץ ועל ים. בואו נראה שוב סרטון קצר שמראה לנו התיישבות עירונית בעולם. שימו לב, נסו להסתכל ולראות איזה עוד גורמי מיקום חשובים להתיישבות עירונית. שימו לב לתמונה הגדולה הזאת של היישוב של העיר הונג קונג, שהיא עיר עם צפיפות אוכלוסין מאוד מאוד גבוהה. ואם מדגימה לנו כאן, מה אנחנו רואים כאן, בעיקר בניינים, למה הם משמשים? בואו נראה בסרטון. יישוב עירוני. אולי תרצו לדעת שבירושלים מנהרת הר הצופים חסומה לכל עדיין, לא באים למחלף הזיתים בגלל עבודות בכביש. ואם יש לכם מידע נוסף, אנחנו כאן. 1-800-8918, גם בכוכבי 918, שיחת החינם שלנו עם פלאפון. בסרטון הזה ראינו את עקבנו אחרי הבחורה המקסימה הזאת שנסעה לאופנוע, ועברנו ביחד איתה כמובן נופים בתל אביב, אבל גם בכל מיני מקומות בעולם. אז כדי שיישוב שמתחיל מכפר, מקרקע חקלאית, מים, מישור, יהפוך לעיר גדולה, צריכים להיות גורמי מיקום מאוד מאוד חזקים שיתמכו בהתיישבות של האנשים. וכאן אנחנו מדברים בעיקר על סוגים שונים של כלכלה. הכלכלה, ראיתם שבעיר
שימושי הקרקע הם בעיקר למגורים, אבל גם לאזורי תעשייה ומסחר, לאזורים של עסקים, כן, בנייני עסקים, מרכז עסקים ראשי, אבל אנחנו צריכים כאן בסיס מאוד מאוד גדול. כמו שאתם רואים בהונג קונג, שהפכה לעיר גדולה מאוד בעולם, עם בניינים גבוהים לגובה, אין מקום. בואו ככה נסכם חלק מהגורמים שעשינו כאן על פי כמה עקרונות. אז המיון הראשון נלך על מיון פיזי ואנושי. בואו נזכיר רגע. מיון על פי הגורמים הפיזיים זה כל דבר שלא שייך לאדם. פיזי, מבנה השטח, מקורות מים, מקום גבוה, קרקע, אקלים, יורד גשם, מים, זה גורם פיזי. לעומת זאת, הגורם האנושי זה כל מה שקשור לאדם. מה האדם מוסיף למקום שהופך אותו למאוד מאוד אטרקטיבי ומושך אליו עוד ועוד אוכלוסייה. אז בואו נראה, הנושאים הפיזיים או הגורמים הפיזיים הם בעיקר מחצבים. מחצבים, פחם, נפט, זהב, כסף, נחושת, ברזל, כל הדברים האלה מביאים אנשים ומסביב מתחילות לקום ערי תעשייה. אוקיי? הרבה יותר נוח שאזורי התעשייה יהיו ליד המחצב, ליד המקום שבו קוראים את המינרלים שלנו, את המחצבים. קרקע חקלאית, אמרנו, לגבי יישובים כפריים. מקורות מים זה ברור לכולם. כל יישוב לא יכול להתקיים בלי מקורות מים. אנחנו חייבים כאן או נביאה של מעיין, או נהר שעובר, או בארות מים, מי תאום שאפשר לחצוב ולהגיע אל בארות המים. אקלים. אם יש לנו אקלים מדברי עם מיעוט משקעים, בוודאי שלא נרצה לגור שם. או אקלים שהטמפרטורות שלו קרות מאוד, נמוכות מאוד רוב השנה, וקשה להתקיים בו. אז אנחנו נבחר אקלימים ממוזגים יותר, אקלימים גשומים יותר. לגבי יחידות נוף, אז כאן יש לנו את כאילו היחידת נוף המועדפת, מישור. מישור ועמקים להתיישבות כפרית, אבל גם להתיישבות עירונית. אבל תזכרו שבעבר, גם אזור גבוה נחשב למועדף על אנשים שהיו נרדפים, והם חיפשו מקום גבוה שיגן עליהם. הגורמים האנושיים זה כל מה שאנחנו, בני האדם, מכניסים לתוך ההתיישבות שלנו, ונותנים איזושהי העדפה ליישוב מסוים שדווקא הוא יצמח ויגדל. אז אפשר לדבר כאן על פיתוח כלכלי או עורף כלכלי, אם יש לי כאן עיר נמל גדולה כמו רוטרדם, שיצרה סביבה יישובים עירוניים מאוד מאוד גדולים. החלטות פוליטיות, האם העיר תהיה עיר בירה או לא? הגיוני, נכון? ברגע שעיר הופכת לעיר בירה, רוב הכסף, המשאבים, הדגשים, המוסדות הציבוריים, הממשלה, הכנסת, בית המשפט, כל הדברים האלה מגיעים אל אותה עיר והופכים אותה לעיר עם מקומות עבודה, בכל מיני תחומים, בעיקר בתחום השירותים, שירותים ציבוריים, אבל גם זה דבר גורר דבר, ועוד ועוד אנשים מגיעים. תחבורה, גם בעבר וגם היום, אם אתה נמצא העיר, היישוב שלנו, ליד נתיב תחבורה טוב, חזק, היישוב הזה ילך ויגדל. שימו לב, תחשבו איפה אתם גרים, והאם לידכם יש או רכבת, זמינה, תחנת רכבת, או כביש מהיר, כן, אולי חוצי ישראל, כביש 6, תחשבו על זה. דת ותרבות, האנשים מביאים איתם דת, ערכים של תרבות ודת, ואנחנו מוצאים ערים בעולם שהפכו לערים מאוד מאוד חשובות, רק בגלל שהן היו מוקד דתי מאוד חשוב ועלייה לרגל. למשל, מקה בסעודיה. וכמובן ההיסטוריה, ההיסטוריה, ירושלים שלנו עם כל ההיסטוריה שלה, תוסיפו לזה את ההיבט האלמנט הדתי, כן, לשנה הבאה בירושלים הבנויה, ירושלים היא עיר עם גורם מיקום דתי תרבותי מאוד והיסטורי, לא לשכוח את דוד המלך, מאוד מאוד, מאוד חזק. עיקרון נוסף שאפשר למיין לפיו זה לפי עבר והווה. האם יש לנו גורמים, גורמי מיקום או תנאים, שהם היו בעבר יותר, והיום הם פחות משמעותיים? ולהפך, גורמים שהיום הם יותר משמעותיים, ובעבר הם לא כל כך נחשבו.
אז בואו נראה. מחצבים, אז המחצבים של פעם, אם זה היה חומרי בנייה, אבנים כמו גיר, כן? לבנות איתם את הבית. היום המחצבים החשובים, זה מחצבים שנחשבים כמו נפט ופחם, מחצבים של אנרגיה, ויש גם כמובן אורניום, מחצבים אחרים עם חשיבות מאוד גדולה, שהאדם מחליט אם זה חשוב או לא. הנושא של המים. מים זה היה דבר חשוב מאוד בעבר. היום אנחנו מיישבים את הנגב. אין מים בנגב? נכון. בנגב בדרום, אקלים מדברי, מביאים מהכינרת את המוביל הארצי ומאפשרים התיישבות בנגב. אז המים זה חשוב, אבל פחות חשוב. לגבי יחידות נוף, ברגע שיש לנו ישות של מדינה עם גבולות, עם ביטחון ועם צבא, אז האלמנט של ההגנה על פסגת הר פחות רלוונטי. החלטות פוליטיות, להעביר עיר אחת, להפוך אותה לעיר בירה ולבטל עיר אחרת, או להשקיע למשל בבאר שבע כמטרופולין צומח, כי חשוב לנו לפתח את כל הנגב, זה תורם מאוד להתפתחות של באר שבע, כעיר שהולכת וגדלה. דרכים בעבר וכיום, מאוד מאוד חשוב. ההגנה היה לנו יותר בעבר, היום אנחנו זקוקים יותר לשטח נרחב. זוכרים את השקופית הראשונה מאשדוד? אנחנו צריכים שטח, אזור של חולות. עליהם הוקמה העיר אשדוד, והיה לעיר הרבה מאוד מקום להתפתח, לצמוח ולגדול במשך השנים. אנחנו לקראת ההפסקה, אוקיי? חומר למחשבה, בסדר? במהלך ההפסקה. אז איך אנחנו כגיאוגרפים, תלמידים שלומדים גיאוגרפים, יודעים גיאוגרפיה, כן? יודעים לזהות מהם גורמי המיקום. תחשבו איך, איפה אנחנו צריכים לחפש. כמו שאתם רואים כאן בתמונה היפה הזאת את ונציה, שיש לה גורמי מיקום נהדרים, רואים חלק מהם בתמונה. אז נתראה אחרי ההפסקה.
שלום, חזרנו אחרי ההפסקה, ואנחנו בשאלה איך אנחנו מזהים את גורמי המיקום. אוקיי? מה זה גורמים? גורמי מיקום? כל תנאי שיכול לעודד התיישבות של בני אדם במקום מסוים. אין לי ליישוב כפרי או ליישוב עירוני. התשובה, כמו שאתם רואים בשקף, כן? אנחנו הופכים לבלשים עם זכוכית מגדלת, ואנחנו הולכים לבדוק במפות. המפות נותנות לנו הרבה מאוד תשובות. מפות פיזיות, מה זה מפה פיזית? מפה שמראה את הגובה, את פני השטח, האם זה מישור או הר, נוכל לזהות אזורים. האם יש לנו, יורדים משקעים או לא? אנחנו מוצאים את זה במפת אקלים. מה סוג האקלים? האם האקלים הוא גשום ויש הרבה גשם? מפה גיאולוגית יכולה לעזור לי למצוא, לתת לי רמזים לגבי אזור שיש בו הרי געש, אולי הר געש כבוי, הר געש תמיד זה אזור עם קרקע פוריה וטובה מאוד להתיישבות מועדפת. מצד שני, אולי זה אזור מסוכה שלא כדאי להקים לידו יישוב חדש. צריך לחשוב על זה. מפה של קרקעות, אמרנו, חשוב מאוד לדעת. מה, האם הקרקע היא טובה לחקלאות? מה עובי הקרקע? זה מפת קרקעות. וכמובן, מפות כלכליות שמראות לי מחצבים, שמראות לי כמובן תשתיות של תחבורה, מאין לאן אפשר להעביר סחורות. כל אלה הרמזים שלנו לגורמי מיקום. אז אם בשיעור הקודם למדנו מה זה גורמי מיקום, כל התנאים הפיזיים, מים, מישור או אנושי, עיר בירה, תרבות, היסטוריה, דרכים חדשות שהאדם יוצר לעצמו, עכשיו אנחנו בחלק הזה של השיעור, אנחנו הולכים לפענח או לגלות בעזרת כל מיני מפות ותמונות מהם גורמי המיקום של יישובים שונים בעולם. הסרטון שאנחנו הולכים לראות עכשיו הוא סרטון של עובר על יבשות שונות בעולם, למעשה על כל כדור הארץ. תסתכלו על הסרטון ותוך כדי תחשבו טוב להתיישבות, לא טוב להתיישבות. שימו לב. אנחנו לא רואים כאן מפה, אנחנו רואים בסרטון הזה צילומי לוויין. ובצילום לוויין, בכל מקום שאתם רואים חום, זה אזור ללא צמחייה. או אזור הררי ללא צמחייה. בכל מקום שאנחנו רואים ירוק, אנחנו רואים אזור שהוא עם צמחייה. אז בואו, תסתכלו ותראו, תעברו יחד עם הסרטון על פי היבשות. I think of home, think of a place where there's we all want to have a place where someone lives, a residence. There's a physical structure within which one lives, such as a house, a dwelling place, with the social unit that occupies it, a household, an environment offering security and happiness, a valued place, a native habitat. Place where something is discovered, founded, developed, or promoted. A source, a headquarters, a home base. All related to a team's place of origin. On or into the point from which something is directed to the center or the heart. In the street around some real wild brothers with more than one name and more than one baby mother, more than one case, been on more than one run, got more than one enemy and more than one gun. One what now? All that is left to want is more. Why them cats who's less privileged is just more raw, less space cause their project laced with more floors, less sleep cause the nights ain't peace, it's more war. The cannons roar like thirsty rainy season thunderclaps on the block where your old pop played a number at, to the spot with the red top means it's huddled at, to the crib where the little kids spend their summer trap with the chunk. Lions and tigers, leopards and cheetahs. For gazelles, you get chased like a zebra. They blaze Shiba Shiba and dominate the weaker on the street. Hungry bellies only love what they eat, and it's hard to compete when they smiling with your heart and their teeth. And the odds are stacked high beyond and beneath. Son, I've been plenty places in my life and time, and regardless where home is, son, home is mine. We all got to have some place that we come from. This place where we come from is called home. Set out on our travels, we do the best we can. We travel this big earth that we roam. Yes, we all got to have some place that we come from. I said the place that...
ראיתם בסרטון שרוב כדור הארץ למעשה מורכב ממים, האוקיינוסים הגדולים, והיבשות הן רק חלק קטן מכדור הארץ, אבל אפשר היה להבחין ולראות יבשות כמו צפון אמריקה, אירופה, ירוקות מאוד, מקבלות הרבה מאוד משקעים, אזורים שהם מועדפים להתיישבות. לעומת זאת, צפון אפריקה למשל, או המרכז של אוסטרליה, אזורים מדברים, יש שם מדבר. מהסרטון הזה, ברור שאנחנו צריכים לעבור לראות את מפת צפיפות האוכלוסין. איפה יושבת רוב האוכלוסייה בעולם? ולנסות להבין למה. המפה הזאת מראה לנו בצבעים סגולים צפיפות מאוד מאוד גבוהה. בסדר? נכון, במקרא זה טיפה ככה צבעים אחרים, אבל אנחנו יכולים לראות על המפה. כל האזורים שהם לבנים לגמרי, צפיפות אוכלוסין אפס או נמוכה מאוד מאוד. אנחנו רואים את זה כאן. בחצי הכדור הצפוני, אנחנו רואים את זה כאן בצפון קנדה, רואים את קנדה, אנחנו רואים את גרינלנד. כאן אנחנו רואים את צפון אירופה, סקנדינביה, תראו, עד כמה זה לבן כאן הכל, וכל האזורים של רוסיה, צפון רוסיה וסיביר. אזורים עם צפיפות מאוד מאוד נמוכה, ממש אפס. לעומת זאת, אנחנו רואים את האזורים, כן, שנמצאים באזור קו המשווה, אתם רואים, זה האזור של קו המשווה, סליחה, זה האזור של קו המשווה, אזורים שהם קצת יותר מאוכלסים, רואים כאן, ואנחנו רואים פה את הודו, אזור מאוד מאוד מאוכלס, את סין, החלק של מזרח סין, כל החלק הזה, והמפה הזאת כבר נותנת לנו רמז ראשון, ברור לגמרי. כל הקווים הכחולים שמלווים את המפה, אלה הם נהרות. אז באופן טבעי, אתם רואים כאן, כל האזורים של הנהרות שזורמים לכיוון האוקיינוס השקט בסין, מרכזים אליהם התיישבות מאוד מאוד צפופה. אנחנו קוראים לזה צפיפות אוכלוסין גבוהה. אבל יש לנו כאן גם בסיביר נהרות וצפיפות האוכלוסין נמוכה. אז יש עוד גורמים שמשפיעים ולא רק המים. יש לכם רעיון מה זה? אנחנו תכף נראה. בכל אופן תראו כאן אזור סביב קו רוחב 20, 30, כאן בצפון אפריקה, אנחנו רואים את זה גם כאן סביב ה-20-30 באוסטרליה, 20-30 צפון, 20-30 דרום, צפיפות נמוכה מאוד. כאן גם אין אוכלוסייה, למה? בואו נראה. הגורמים החשובים, אמרנו, זה מבנה השטח, והנושא של המים. אנחנו מדברים על התיישבות לפני כמה אלפי שנים, אנשים חייבים מים. ומים זה אומר כמות משקעים שמאפשרת היווצרות של נהרות, אוקיי? אז אתם יכולים לראות כאן את כמות המשקעים ואת הנהרות, ויש לנו כאן תשובה למשל, למה כאן, זוכרים את צפון אפריקה? אזור שצפיפות האוכלוסין בו נמוכה מאוד. נחזור רגע אחורה, רואים? זה צפון אפריקה? צפיפות האוכלוסין נמוכה מאוד. למה? כי כמות המשקעים נמוכה מאוד. זאת אומרת, כל האזורים שהם מדבריים, עם כמות משקעים נמוכה מאוד, ואני יכולה לאתר כאן את המדבר של אוסטרליה, אפשר לראות כאן בחלק המערבי יותר, צפון מערב סין, גם יש מדבר מאוד גדול. כל האזורים האלה, צפיפות האוכלוסין שלהם נמוכה. סתכלו רגע, אני חוזרת לרגע לכאן, כן, האזורים האלה, זה גם אזורים צפיפות אוכלוסין נמוכה, מדבר, יש שם המדבר, אבל יש שם גם הרים מאוד מאוד גבוהים, ההימלאיה. אז אזור שהוא הררי, כמו אצלנו בארץ, ירושלים 700 מטר, האזור של יהודה ושומרון 1000 מטר, הגליל שלנו יכול להגיע ל-1200 מטר, לא מפריע להתיישבות, אפשר להתיישב שם, יותר קשה, אבל אפשר. אבל גובה של 5,000, 6,000 מטר, 7,000, או גג העולם, ההימלאיה, כאן, לא מאפשרים התיישבות. אז זה לא כל כך משנה מהי כמות המשקעים שיורדת. שימו לב, ככה קפצתי ליבשת אמריקה ודרום אמריקה, כאן, על קו המשווה, נמצאת ברזיל ונהר האמזונס. נהר האמזונס מקבל כמות משקעים מאוד מאוד גבוהה. האם צפיפות אוכלוסין כאן היא מאוד גבוהה? בואו נחזור רגע ונראה שוב. שימו לב, מעניין. אתם רואים את הקווים הכחולים, זה הנהרות. יורד כאן המון גשם.
אז למה לא יושבים כאן הרבה אנשים? למה הצפיפות, כמו אנחנו אומרים בשפה שלנו, הגיאוגרפית, הצפיפות נמוכה. יש שם ג'ונגלים, ובג'ונגלים אנשים לא רוצים לגור, או קשה להם מאוד מאוד לגור, כן? אולי תדברו על זה בכיתה, למה? בכל מקרה, אנחנו רואים שגם אזורים כמו צפון רוסיה, הטמפרטורות שלהם מאוד מאוד קרות, ולכן הם פחות מועדפים להתיישבות. בואו נעבור וננתח ונראה יישובים מסוימים או ערים גדולות בעולם. ככה נעשה את זה זריז. בואו נראה למשל מפה של צרפת. שימו לב, אנחנו רואים כאן את פריז, החץ מראה לנו את פריז. כל הקווים שמסומנים כאן אלה הם רכבות. שימו לב איך פריז היא צומת רכבות גדול, חשוב, שמשפיע על כל צרפת ומשפיע גם על המדינות השכנות. לגרמניה זה מגיע, להולנד, לאיטליה, לשוויץ. צומת דרכים, זאת אומרת, פריז, אני כבר יכולה להגיד עליה שאחד מגורמי המיקום החשובים שלה זה צומת דרכים או צומת רכבות. יש עוד גורמי מיקום, נעבור למפה פיזית, למשל, ונראה שעובר שם נהר, נהר הסיין, עובר בתוך פריז. אז זה כמובן עניין גם של מים. שוב, איך אנחנו מוצאים? מפות, מפות ומפות. בואו נראה דוגמה מאפריקה. מדינת ניגריה, שנמצאת בצפון מערב אפריקה, יש לה כאן שתי ערים. אתם רואים כאן את אבוג'ה, שהיא עיר הבירה, כן, אתם רואים, יש לה ריבוע אדום, וכאן יש לגוס. לגוס זאת הייתה הבירה בעבר, עד שהחליטו, החלטה פוליטית, להעביר את עיר הבירה לאבוג'ה, אבל לגוס היא הרבה יותר גדולה. אתם רואים, הסימן של האדום עם הנקודה השחורה הרבה יותר גדול לעומת אבוג'ה. ולכן, לגוס היא העיר הכי גדולה בניגריה. למה? אתם יכולים לראות על המפה. למה? קודם כל יש לנו כאן איזשהו נהר כחול שעובר דרכה. היא הוקמה על מים, על נהר. דבר שני, היא על חוף הים. אפילו כתוב לנו כאן מפרץ בנין. יש כאן איזשהו מפרץ טבעי שאפשר לה להקים נמל. מה מבנה השטח שלה? אתם רואים את הצבע הירוק. ירוק במפה פיזית, וזאת מפה פיזית, זה אזור נמוך. זה אזור מישורי. אז נוח להקים את העיר. והעיר יכולה לגדול ולהתפתח יותר ויותר. אוקיי? אני רק ככה מזכירה בסוגריים, אזור חום על מפה פיזית זה מקום גבוה. ואנחנו רואים פה את היתרונות הגדולים של לגוס לעומת אבוג'ה. וכשהם רצו לפתח אזור חדש, מכל מיני שיקולים פוליטיים, הם הפכו את עיר הבירה שלהם לאבוג'ה. מה דעתכם על באר שבע כעיר בירה במקום ירושלים? תחשבו על זה. דוגמה נוספת. כל החלק הצפון-מזרחי של ארצות הברית הוא אזור מאוכלס מאוד. צפיפות אוכלוסין גבוהה מאוד. יש שם הרבה מאוד ערי מטרופולין. עיר מטרופולין זאת עיר שהעיר המרכזית, הלב, היא עיר מאוד מאוד גדולה, עם השפעה כלכלית מאוד גדולה, וסביבה יש עוד ערים שהצטרפו והתחברו אליה. על מה אנחנו חושבים? דוגמה, תל אביב. תל אביב וכל הערים שנמצאות מסביב לתל אביב, אנחנו קוראים לכל האזור הזה מטרופולין תל אביב. אז אם אני מסתכלת על כל מה שנמצא כאן בעיגול, בוסטון, עיר מאוד גדולה, ניו יורק, מיליונים של תושבים, פילדלפיה, וושינגטון, כל האזור הזה מאוכלס מאוד. למה? מה הם הגורמים? למה יש פה ריכוז גבוה של ערי מטרופולין? חלק מהתשובות אתם רואים כאן על המפה. קודם כל, מה אמרנו? נכון, מישור חוף. מישור חוף בחלק מהמקומות יש לנו כאן, אתם רואים פה, ובניו יורק, מפרצים טבעיים, אפשרות להקמת נמל. אוקיי? אז יש לנו כאן התיישבות גדולה מאוד. גורם נוסף שאנחנו לא רואים על המפה, צריך למצוא את זה אולי במפה היסטורית, זה המאגרים הראשונים שהגיעו מאירופה. חצו את האוקיינוס האטלנטי והגיעו לאזור הזה. האזור הזה עם אקלים שמאוד מאוד דומה למערב אירופה, עודד אותם להתיישב שם. בואו נראה אם יש לנו, ככה ניכנס בזום לתוך העיר ניו יורק ונראה, למה דווקא ניו יורק,
כל כך גדולה, כן? העיר הכי גדולה, הדומיננטית, היא לא עיר הבירה, שימו לב, וושינגטון היא עיר הבירה, אבל ניו יורק היא העיר הגדולה, המטרופולין הכי גדול בארצות הברית, עיר עם השפעה כלכלית עצומה. אז בואו נראה את ניו יורק, שימו לב על המפה, אנחנו רואים כאן את מנהטן, הלב של ניו יורק, וכל האזור הזה הוא חלק מהמטרופולין של ניו יורק. יש לנו כאן נהר, נהר אחד, כן? נהר ההדסון, ויש לנו כאן את הצד הזה, האיסט ריבר, הנהר המזרחי. יש כאן הרבה מאוד מפרצים, יש כאן אפשרות להקים נמלים, ויש כמה נמלים חשובים. יש לנו מבנה שטח מישורי שהוא נוח מאוד להתיישבות, ונהר ההדסון, שימו לב, שהוא נהר מאוד מאוד חשוב בארצות הברית, כי במאה ה-19 החליטו האמריקאים לחפור תעלה, תעלת אירי, מאגם אירי, אתם רואים אותו כאן, כן, ליד העיר באפלו, הם חפרו תעלה, את תעלת אירי לכיוון נהר ההדסון. ואז הנהר הזה הפך למוקד תחבורה מאוד מאוד חשוב, של כל אזור צפון ארצות הברית, כל האזור של האגמים. והנה היתרון של ניו יורק, מה שלא קרה לבוסטון, ולא קרה לפילדלפיה או וושינגטון. לא שהן ערים מסכנות, ממש לא, הן ערים מאוד גדולות. אבל ניו יורק לקחה כאן את הבכורה, לקחה כאן את ההובלה. זה מה שקורה בצפון ארצות הברית. בואו נסתכל רגע על שתי מפות פיזיות שמראות לנו את המיקום של קהיר. קהיר היא גם עיר בירה, כבר יש לה יתרון נהדר. אבל אתם רואים כאן, בצבע כחול מופיע לנו נהר הנילוס. נהר הנילוס מעביר מים, כן? והוא מקור התיישבות מאוד מאוד חשוב במצרים. רוב אוכלוסיית מצרים מרוכזת בהתיישבות לאורך נהר הנילוס, משתי הגדות של הנילוס. ואז, למה? מה קורה כאן? למה דווקא קהיר היא זאת שהפכה לעיר הגדולה? אתם יכולים לראות שקהיר נמצאת על הפיצול של שתי זרועות מרכזיות של מה שאנחנו קוראים התופעה הגיאוגרפית דלטה. דלטה, משולש, אתם רואים כאן כמו צורה של משולש. היוונים נתנו את האות, את השם הזה לפי האות דלטה של משולש הפוך, ואנחנו רואים איך קהיר יושבת ושולטת על מי שעולה במעלה הנהר ומי שיורד. אתם רואים כאן יתרון נוסף, מישור חוף. מה שאנחנו רואים כאן זה תעלות נוספות שנוספו במשך השנים, אבל היא נמצאת במיקום מאוד מאוד חשוב. לונדון. עכשיו אנחנו ככה נעשה את זה בזריז. צילום לוויין מצד אחד לעומת המפה. קודם כל אני רואה פה בצהוב את כל התחבורה. רואים את זה יפה גם בצילום הלוויין. כל התחבורה, צומת דרכים מרכזית, זה לונדון. אבל אני רואה כאן עוד דבר אחד. רואים כאן את הקו הכחול, נהר התמז, או התמזה, כמו שאנחנו אומרים, עובר דרך, הנהר הזה עובר דרך לונדון. ואם אנחנו נעבור לשקופית הבאה, אתם יכולים לראות איך, כן? בהיסטוריה, אנחנו רואים כאן מפה של העיר מהמאה ה-17, העיר מסתרעת, כן? משני הצדדים של של הגדות. ברור שכאן צריך קשרים שיחברו את שני הצדדים. אבל תסתכלו על המפה כאן משמאל, הכתם האדום, זאת המפה של המאה ה-17. תראו עד כמה ואיך לונדון גדלה והפכה לעיר מאוד מאוד מרכזית. גם על הנהר, גם צומת דרכים, גם אזור מישורי. ונהר התמז יוצא, כן, לכיוון, הוא זורם, נהר התמז זורם לכיוון מזרח, והוא יוצא למול אירופה. כן, אנחנו מדברים על קשרים כלכליים. עוד כמה ככה לקראת סיום, אנחנו לקראת סיום, העיר בגדד. מה התמונה מראה לנו? נכון, אתם יודעים כבר, נהר. בגדד נמצאת על נהר, ההתיישבות הראשונה מתחילה על נהר. מבנה השטח, אתם רואים, מישורי, נוח להתיישבות, ובמשך השנים העיר הלכה וגדלה. כאן אנחנו רואים צילום, שרואים פה את בגדד, יש לנו כאן בעיראק יש שני נהרות מאוד חשובים, נהר החידקל, זה הנהר הזה שעובר בבגדד, ועוד נהר אחד שהוא נהר הפרט. אז חידקל נמצאת ממש במיקום שבו נהר הפרט ונהר החידקל מתקרבים אחד לשני. אוקיי, אנחנו ככה, אני מחזקת את זה, הנה אנחנו רואים את זה כאן, בגדד על נהר החידקל, וזה נהר הפרט. כל האזור הזה הוא אזור מאוד מאוד מיושב בעיראק,
כי עיראק היא מדברית. וכאן אתם רואים במפה שהנהר מתפצל להרבה מאוד תעלות, תעלות שנחפרו ומעבירים מים לכל מיני מקומות ומקימים סחרים. אז זהו, אז יש לנו כאן צומת דרכים, מבנה שטח מישורי והתקרבות של שני הנהרות. ממש אנחנו לקראת סיום, אבדן. שימו לב, כולנו כבר מכירים את טהרן, הבירה של איראן, נכון? מאוד מאוד מרכזית, אבל אני לא רוצה לדבר על טהרן שנמצאת כאן. אני רוצה לדבר על אבדן. מישור חוף רואים? מפרץ טבעי והקמת מל רואים? אבל למה היא הפכה לעיר מאוד מאוד מרכזית? הנה התשובה. יש באזור אבדן ריכוזים גדולים מאוד של נפט, והנפט הזה יצר את התעשייה, והקים נמלים, נמלים להובלת נפט, ואבדן הפכה לעיר חשובה באיראן, מעיר שהייתה עיר יחסית קטנה. אז מה עשינו בשיעור הזה? קודם כל הכרנו מה הם גורמי מיקום. גורמי מיקום פיזיים, גורמי מיקום אנושיים. היום האדם יותר שולט בטבע, אז הוא יכול להעביר מים ממקום למקום. הוא יכול להחליט לא להתיישב במקום שהוא יותר מסוכן מבחינה גיאולוגית, למשל, רעידות אדמה, אולי, או לבנות יותר חזק. הוא יכול לשלוט יותר, אבל גורמי המיקום הם דבר מאוד חשוב להתיישבות כפרית והתיישבות עירונית. תודה רבה על ההקשבה.